יש איזו נטייה כזאת להשתמש בכל מיני מיקרופונים של קיק, וגם כבר ליצור להם איזה מיין גרף EQ מסוים כזה שמחמיא לקיקים. הרבה פעמים אנחנו רוצים קצת לנקות את המידרנג', קצת לדחוף סאבים, קצת לדחוף היימידס וגבוהים, כדי קצת לחדד את המכה. זה דבר שהוא נפוץ במיקרופונים של קיקים, יש כאלה שעושים את זה בצורה קיצונית יותר, יש כאלה שעושים את זה בצורה קצת יותר מעודנת, אז המיקרופון הזה הוא יחסית עדין, וזה נחמד. אם אתם מכירים נגיד D6 של אודיקס, שזה מיקרופון מאוד מפורסם שמשתמשים בהמון, שנשמע מדהים, אבל הוא נורא קיצוני. כאילו, איך ששמים אותו על הקיק, ישר כבר יש כאילו סאבים מטורפים וקליקיות כזאת נורא גבוהה. נשמע מטל, כאילו, כזה כבר על הוואן. זה קצת כאילו פחות נתון לעיצוב. הרבה פעמים משתמשים בזה על במות, כי זה נורא נוח, לא צריך עכשיו להתחיל להתעסק ב-EQ וכזה, ועל במות הרבה פעמים רוצים את הסאונד הזה, פשוט כזה קיק, כזה מלא סאבים, מלא גבוהים כזה, שיצא יפה ב-PA. ככל שיותר פנימה, גם באופן כללי, ככל שאני מכניס אותו יותר לתוך הקיק, אני מקבל יותר את הסאונד של, של המקור, של הביטר, הרבה יותר את החידוד הזה, וגם פחות נמוכים באותה נשימה. ככל שאני מתרחק יותר החוץ, אני מקבל קצת יותר נמוכים. אז אני צריך, המשחק הוא למצוא איזה מיין איזון ביניהם. אני מוצא לנכון שבדרך כלל הנקודה הזאת ממש של האחור של הכניסה של הקיק, פחות או יותר שם זה נשמע לי טוב. עם ב-9 של נוימן. זה בגדול קונדנסר פשוט, אנחנו נשתמש בו בתור קיק אאוט. הוא יהיה דווקא כן מהחלק החיצוני של הקיק, ייתן לנו סאונד קצת פחות מחודד, קצת יותר עגול כזה, קצת יותר מיד ריינג'. הוא ייתן לנו איזושהי תמונה אחרת של קיק. לפעמים אנחנו נשתמש ביחד בשתיהם, לפעמים אנחנו נשתמש רק באחד מהם. אנחנו נחליט אולי כזה לפי השיר דווקא מה יותר מתאים. לפעמים הקליקיות הזאת והחדות הזאת, זה לא כל כך רלוונטי. זה קצת תלוי בשיר, זה תלוי בהפקה. לפעמים אנחנו רוצים איזה משהו קצת יותר עגול, יותר מפוזר, ופחות כאילו כזה בפרצוף. לכן חשוב לקחת את האפשרות השנייה. ממברנה תוכל את זה קצת יותר בקלות, ולא תקבל את זה כאילו פשוט ככה לפרצוף, אלא באיזו צורה קצת יותר מעודנת כזאת. אבל בגדול זה פשוט אלמנט וופר של NSTN, שבמקום להוציא אודיו, הוא מחובת אליו קבל שמקבל אודיו. זאת אומרת שכפי שאתם יודעים, גם כבר מהשיעורים עם אלכס, כאילו מיקרופון ורמקול זה בעסיקלי אותו דבר. רק הבנייה הפיזית של זה היא שונה כדי להועיל למטרה של זה. אז כאילו, כאשר אני משתמש בדבר הזה כמיקרופון, בגדול זה נשמע זוועה. אין בזה שום תוכן, מכיוון שזה כל כך רחב. אבל כשאני שם את זה מול קיק, אני מקבל מזה משהו נחמד, אני מקבל מזה רק תדרים נמוכים, ממש רק סאבים. נתחיל מהסנר טופ. יש לנו שתי מיקרופונים, זוכרים? מרשימה. אז אתם יכולים לראות פה בעצם, בחלק התחתון יש לנו 57, אתם מכירים? שור, עצם 57, קלאסי פשוט. כמעט תמיד זה היה המיקרופון הדפולטיבי שאני אשים, פשוט נשמע הכי טוב על סנר. ומעליו יש לנו קונדנסר, AKG-451. בחרתי לשים גם אותו, כי אני פשוט לא כל כך בטוח מה האופי הנגיד. אז אני שם את המיקרופונים, זאת אומרת, אם תעברו פה ותסתכלו, אבל בגדול אני שם אותם די קרוב לסנר. אני רוצה לוודא שאני לא אפריע לו לנגן, גם אחרי זה אני אבדה איתו שזה לא מפריע לו, ואם זה כן, אני קצת אזיז את זה. את המכה, ככל שאני מסתכל יותר לחלק הפינתי, אני מקבל יותר רינג. זאת אומרת, החלק המתוח ביותר של האור, שם הוא הכי רינגי, אתם יכולים גם לשמוע את זה כאילו, זה נשמע במרכז. ככל שמתקרבים לפינה זה יותר כזה, הוא גם נורא מיובש כרגע. אבל כאילו, אתם יכולים להבין את הרעיון. ואני רוצה לוודא שאני מסתכל ממש למכה. סבבה, אחרי זה אתם תעברו ותסתכלו על זה קצת יותר מקרוב. דבר הבא שיש לנו פה זה את המיקרופון הזה, זה בעצם מיקרופון של הסנר התחתון. עכשיו, למה אנחנו לוקחים מיקרופון לסנר התחתון בכלל? מכיוון, כן, שיש לו את הרשת. יש את הדבר הזה שנמצא פה למטה, זה ממש רשת שמתוחה בחלק התחתון של הסנר, כדי לתת לו את הצבע הזה, כביכול סנר בלי רשת יישמע ככה, כמו טאנטאם בתכלס. ברגע שמותחים את הרשת, משתמש באופן כללי ב-SM81, זה מיקרופון של שור. אני מאוד אוהב אותו, זה מיקרופון הכי טוב בעולם. באמת, מת עליו. זה קונדנסר, זה פעם הצרה. שמתי לו הנחתה של מינוס 10 dB, פד, כי אני יכול, בשער אין פשוט, רק בזה יש לי בינתיים. אז שמתי לו. ואני שם אותו מתחת לסנר. ואני רוצה בעזרתו לתפוס בעיקר את הרשת של הסנר, ועוד מעט אנחנו גם נשמע איך זה מגיב באמת, כאשר נתחיל להקליט. אז אני מכוון אותו מתחת לסנר, מסתכל ממש לרשת, לא מרחוק מדי, לא מקרוב מדי. קורן, מה קורה? מה המצב?
אז אני אשמח רגע שתשמיע לנו קצת הסט פה בחדר, נשמע איך הוא מגיב ואיך הוא נשמע פה בחלל הזה. אז אני רגע רוצה לקחת את תשומת לבכם לאיזו נקודה משמעותית בסיפור, שכאילו יש לנו פה מלא מיקרופונים, בחרנו סט וזה, ויש לנו מלא דברים שדיברנו עליהם, והם נורא טכניים ונורא מעניינים. חשוב לזכור שבתכלס הדבר הכי חשוב בכל הסיפור הזה, זה המתופף. והסט שהוא מנגן עליו, ורק אז המיקרופונים והחדר וכן הלאה וכן הלאה. למה זה כל כך חשוב? כי אם המתופף נגן לא יפה, לא משנה איזה מיקרופון נשים עליו, זה לא יפה. אם הוא יכוון את הסט לא מתאים לשיר, אז לא משנה איזה מיקרופון נשים עליו, זה לא ישנה. את פה לפני שנשמע את זה שם ונבין איך זה מתבטא בעצם ומה ההבדל. אז קודם כל אתם יכולים לשמוע את התגובה של החדר, נכון? זה לא שזה נורא יבש, זה לא כמו חדר חזרות עכשיו שהכל נורא מיובש. זה די חי, החדר מהדהד והחדר מגיב באיזשהו אופן. כנראה שהוא יגיב עוד קצת יותר גדול ברגע שנרים את התקרה, אבל בוא נשמור על זה דווקא כך בינתיים. אני לא בא וקובע לך איך לנגן. בוא תביא רעיונות, גם כמובן הזמרת. בוא נשמע, יש לכם רעיונות. לפעמים התשובה היא כן, לפעמים וואלה, אין לי מושג. אוקיי, אין לי מושג. לא נורא, בואו נגיע לאולפן, נראה מה קורה. ומהרגע הזה, שזה כאילו, יש פה משהו שמתהווה, שאנחנו חלק ממנו. כאילו, הגישה שלי, זה לא אנחנו מכתיבים לשיר מה להיות, אלא בואו נגלה מהשיר מה הוא רוצה להיות. ואז אפשר להתחיל לדבר על רפרנסים, וגם רפרנסים, כשאני חושב על רפרנסים, אני לא כאילו מביא רפרנס בקטע של, תשמע מה המתופף עושה פה ותנגן אותו דבר. זה לא כזה. זה יותר רפרנס, אפילו לא ספציפי על הטופים, זה יותר רפרנס של מה בווייב של, של מאי, או מה אני מדמיין, ואני גם עדיין עוד לומד להכיר אותה, מה אני מדמיין יכול להיות וייב שמחמיא לה. וטיפה כשהייתם שם, השמענו אחד לשני קצת רפרנסים, השמיע לי גם שיר שהיא עובדת עליו עכשיו כחלק מהאלבום שלה, אבל סתם כזה מתוך השיח הזה ומתוך לשמוע את הרפרנס הראשון, כזה אמרתי, טכנאים תמיד לא אוהבים את הרפרנסים שלי, מה זה קשור לשיר ואיך זה? לא, אני לא אומר זה לא קשור, אני רק אומר כאילו, זה לא בהכרח כאילו עכשיו הסביר לי בדיוק מה אני צריך לעשות, אבל סתם מתוך ההזנה לשיחה הזאת ולזה, אז כאילו כזה אמרתי לטל, תדליקי את ה-480, תדליקי את הריברב, אולי אני צריך להשתמש בו לאיזה משהו. הבנתי מזה איזה רעיון. אני אוהב את זה. באופן כללי, הבנתי מה הדבר הזה, שכאילו עכשיו זה לא צריך להיות טופים נוצצים מדי ובחוץ נורא, זה צריך להיות איזה משהו קצת יותר כזה אינטימי ויותר רחוק. נכון. פחות עכשיו מיקרופונים כזה קרובים ונורא נוצצים ובפרצוף, אלא יותר להסתמך על איזו תמונה כללית. מעבר לזה אנחנו צריך להתחיל לנגן ולהבין את זה, כי אני באמת לא מצליח להבין, כאילו, לי אין עדיין תפקיד בראש, אז אני לא יודע מה הולך לקרות, אז זה נורא מסקרן, אבל אנחנו נצטרך להבין את זה קצת. אבל שוב, זה נותן לי איזה כמה הבנות בסיסיות על, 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 על איך לגשת לזה. זה אני מאוהב בך, אתה יודע, אתה מדהים. כי זה מה שאני רוצה מטכנאי. וואו. כי אני לא סובל כמפיק, שאני בא וכאילו, מה זה לא סובל? אני מבין שככה טכנאים חושבים, במיוחד טכנאים מתחילים, והם כאילו באים, אז על הסנר התחתון נשים 414, או נשים זה, כאילו, לא ככה אני חושב, לא ככה אני עובד כמוזיקאי, אני עובד כאילו וייב, ואז הוא תרגם את השיחת וייב הזאת לאוקיי, 480, אוקיי, אז מייקינג אולי יהיה כזה וכזה, הוא מתחיל להפוך את זה מהאומנותי לטכני. יש משהו מעניין בקודם שהוא נתן עם הטאם-טאם, בפלור. איזה וייב, מה אתם אומרים? לפארט מסוים נגיד של השיר. בואו נשמע רגע את הסוף הזה, נבין על מה מדובר. עוד תיבה, היא רוצה עוד תיבה שם. אוקיי, זה אחד. נראה לי בלי. היה שם מקצב מגניב שעשית עם הפלור. תסדר רגע. אני אוהב את הווייב הזה.
נכון? זה מגניב, אנחנו אוהבים. במעברים, אתה יכול לעשות את המעברים רק טמטמים, בלי הסנר? תדגים רגע. כן.